בזמן שיש לך חרדה, או את לא מרגישה שלם, ומחלות לא עזבו אותך, את כל פעם הולכת לרפואים וזה לא עוזר לך, את צריכה לדעת שעוזר ראשון שלך זה מחשבה שלך. סוד הוא שאלוהים ברא כולם, כל העולם מאותו חומר. גם אנחנו מאותו חומר. אז אנחנו יכולים לדעת שאנחנו מאותו פאזל. פאזל שבונה אלוהים. אותו חומר הוא בנה גם פרחים, גם אבנים, גם בן אדם. אנחנו פשוט אחד מפאזל שלו. ואנחנו חייבים לחשוב שאנחנו יכולים לטפל אם לבקש תאות שלנו שבנה מאותו חומר. לבקש תאות כמו טבע שלנו, שיהיה בריאה. תשבי ותחשבי על זה. שתאות שלנו הם מאוד חכמים, כי אלוהים נתת להם כוח ונתת להם חכמות. תחשבי ותבקשי שתאות שלך ומלאכים שלך נתנו לך כוח ובריאות. תשבי, תחשבי, ויהיה לך גם בריאות, גם שקט במוח ובלב שלך. את תהיה בריאה. כאלה דבר אני בדקתי על הגוף שלי. היה לי מלא כואב לריאות. אני ביקשתי תאות שלי שעזרו לי. עזרו לי לתקן כל הגוף ככה שאני מרגישה טוב. ועכשיו, טפו טפו, אני כמו משהו צריך. תודה לאל.